תראה, אתם זה גרם, אתם פה כל היום. שמחה בבריאה, חבר'ה זה עדה. אשרי עם ישראל, אשרי לכם, תאמין לי, אשרי לכם. אני מקנא בכם, תאמין לי, אני מקנא בכם. כל היום השם פה מוסי אוף. איזה צדיקים, תאמין לי, אשרי לכם, בלי מלגות, בלי כספים, הכל פה לשם שמיים. פה המדינה, פה המדינה לא יכולה לגעת. פה אין דתות. אין תקציב במדינה. אין. בעזרת השם, אני אקריא לכם משהו מהזוהר שלמדתי אתמול. משהו מדהים, מדהים. זה כמו סוד מהזוהר, סוד על הגאולה. משהו מעניין כזה, אבל מחזק, זה העיקר. אומר רשב"י הקדוש, בעמוד קע"ד, אומר, פתח רבי יוסי ואמר, ספר שמות. אומר, כמו הרע תקריב ללדת, יש פסוק שאומר, הרע תקריב ללדת, תחיל תזעק בחבליה. כך אומר הפסוק, שהיולדת, שכאשר היא מקריבה ללדת, היא מתחילה לזעוק בחבליה, נכון? מתי היא מקריבה ללדת? מחודש תשיעי. חודש תשיעי זה החודש שאז מתחילה הבלעת כבר להתחיל לדפוק, לצאת לאוויר העולם. אז אומר רשב"י הקדוש, תשמעו איזה חידוש רבותיי. הרע אחי הוא, אני מכיר לכם את התרגום של הזוהר, דרך הוא לאישה מעוברת שיעבור עליה 9 חודשים שלמים עליה, תודה רבה כבודה, השם ישמור אותה, לא יודע מה, תהיה בריא, השם ייתן לך כל הדרוש בעולם. דרך לאישה מעוברת שיעבור עליה 9 חודשים שלמים עד לידתה. אומר הרב רשב"י. הוא אומר 271, זה כמעט אשריך. ברוך הבא, כבודו, לא היית פה הרבה זמן. אז אומר רשב"י הקדוש, והיל בעלמא כמה וכמה זה לא עבר עלה, אלא יום אחד עוד רן יומים מ9. אומר רשב"י, יש הרבה שלא עבר עליהם, אלא יום אחד, 2 ימים מהחודש התשיעי. נכון? יש כאלה, מזל טוב כמו שאומרים. יום אחד, מגיע יום מהחודש התשיעי הראשון, 2 ימים, 3 ימים, חודש תשיעי, יאללה, לא, שלום על ישראל. כי אומר רשב"י הקדוש שהעיקר הסבל זה בחודש תשיעי. זה עיקר הסבל. וכל צירין וחבלין דעוברת בתשעה עינון. כל הצירין והחבלים של האישה המעוברת היא בחודש התשיעי. רבותיי, תשימו לב איזה זוהר מחזק זה. הזוהר, לפי מה שהוא אומר, אנחנו עכשיו בחודש התשיעי של הלידה. למה יש כל כך הרבה צרות? אנחנו בחודש התשיעי של לידת משיח. בתשיעי, הגענו כבר לתשיעי. אז אומר רשב"י, יש אישה שהיא בחודש תשיעי, שהיא יום, יומיים, יאללה, אחלה מזל יש לה, יולדת, יש כזה אכל מושכת, שבוע, שבועיים, שלוש, עד שכבר משפזים אותה כבר, יאללה, מסוכן כבר, איך אומרים, כל החודש שיהיה יוצא להנשמה והילד יוצא. חס ושלום. אומר רשב"י, ואף על גב דלה עבר עלה אל היום אחד, ואף על פי שלא עבר עלה אל היום אחד, התחשיב עלה כאילו עברת כל 9 שלמה. גם אם היא ילדה ביום הראשון של חודש שיהיה, זה נקרא הריון של 9 חודשים. אומר רבי שמעון, רבותיי, תחזיקו את הכיסאות והספסלים פה, אה? למרות שהם עד לא... לא כל כך חזקים, אבל תחזיקו אותם. אומר, כמו כן בני ישראל, כיוון שטעמו טעם הגלות, אם יחזרו בתשובה, התחשב עליו כאילו עברו כל עינון מילין דכתיבין באורייתא. כיוון שיהודי טעם כבר טעם של הגלות, נחשב עליו כאילו עברו עליו כל דברי התוכחות הכתובים. תקשיבו רבותיי, זה חידוש עצום. רשב"י אומר, לא חייב לעבור את כל הסבל של נבואות חז"ל על גוג ומגוג וכל האסונות שיקרו לפני המשיח, לא חייב. אם יחזרו בתשובה, מקצת היום ככולו, אומר רשב"י. נכון, יש בנבואות, יש חודש תשיעי מלא בנבואות. יש חודש תשיעי מלא. אבל יש אישה שמגיעה יום ראשון, ברוך הבא ברסקי, או מגיעה יום ראשון, ויולדת. אומר רשב"י הקדוש, ויש אישה ש... מגיע סוף החודש התשיעי, רק אחרי כמה שבועות מהחודש התשיעי, רק אז היא יולדת. אז אומר רשב"י הקדוש, באמת בנבואות חז"ל יש צרות איומות, ואיזה מלחמות שעדיין לא נראה בכלל שהתחלנו את האופק של ימות משיח. אבל אם העם ישראל יחזרו בתשובה טעימה מהגלות, נחשב להם כאילו עברו כבר את כל החודש התשיעי. איזה חידוש, מה אתה רואה? תראה מה אומר רשב"י. כל שכן וכל שכן, דכמה איסורין עברו עליו מן יומא דגלותא.
אם יהודי עבר יום אחד טעם טעם מהגלות וזה נחשב לו והוא חזר בתשובה, כלומר במעט איסורים שאתה מקבל באהבה וחוזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא לא צריך להמשיך לעורר אותנו. מה היסוד של הזוהר? למה הזוהר? מאיפה הזוהר מביא את זה? מאיפה? כל רוח הקודש, אבל להסביר, להבין את הזוהר, למה? למה הקדוש ברוך הוא יחסוך מאיתנו את כל הטרגדיות, את כל הנבואות חז"ל שלפני המשיח? אם רק נחזור בתשובה, כי הקדוש ברוך הוא אין לו עניין לייסר, יש לו עניין להשיב בתשובה. חזרת בתשובה בקצת איסורים? יום אחד בחודש תשיעי כמו חודש הלב של תשיעי, אומר רשב"י הקדוש. אז אומר רבי שמעון, כל שכן וכל שכן דקמה וכמה איסורים, כל שכן שכבר כמה וכמה איסורים עברו עליהם מן היום שהתחילה הגלות. יש פה מישהו בבית כנסת שלא טעם טעם גלות? אה? איך? גלות מרה, יש פה מישהו? אין. אין מישהו כזה. אז אם אנחנו חוזרים בתשובה מהטעימה של הגלות, אומר רשב"י, כל החודש התשיעי שאמור להיות לנו בטל ומבודל. עוברים לגאולה ביחד, תגידו אמן בעזרת השם. ואומר רבי שמעון, ועל זה כתוב בצר לך ובצרוך, כל הדברים האלה באחרית הימים. מהי באחרית הימים? אלא זו השכינה הקדושה שהיא נקראת אחרית הימים, ועימה סבלו ישראל כל מה שסבלו. ואילו ישראל יחזרו בתשובה, אפילו רעה אחת או צער אחד שיעבור עליהם, נחשב להם כאילו סבלו כל הצרות בגלות. אומר רשב"י הקדוש, אם עם ישראל חוזרים בתשובה, רעה אחת, זהו, היה שמחת תורה, נגמר, היה מתים חיילים כבר כל יום לצערנו הרב, זהו, רע אחת, תחזרו בתשובה? בעזרת השם אפשר לבוא גאולה, ככה אומר רשב"י. לכן זה לא מוכרח לחשוב שחייב גוג ומגוג בכלל כל הצרות. ואמרתי לכם שרבי אלימלך מהיג'אז כותב, מביא את זה אדמו"ר מקומן עליו השלום בספר אוצר הברכה, ושמעתי ממורי חמי, חמי היה תלמידו של רבי אלימלך מהיג'אז, ששמע מרבי אלימלך בעצמו, שאמר רבי אלימלך ככה, פלא הוא על, על התנאים והאמוראים שראו ברוח קודשם את כל מה שיקרה לאורך כל הגלות עד שיבוא משיח, אבל לא ראו שיהיה אלימלך בעולם שיבטל את כל הגזרות הרעות האלה. ככה אמר רבי אלימלך מהיג'אז, סתם שנבין מי זה רבי אלימלך, שמסופר עליו רבותיי, העוזר שלו כל צהריים היה מכין לו כוס תה. יום אחד הוא יושב במטבח, ברוך הבא, הוא עומד במטבח והוא שומע שתי קולות מהחדר. הוא העוזר, הוא המשבק, אה? אף אחד לא יכול להיכנס בלי, אה? בלי העוזר. הוא יודע, אין אף אחד בחדר. אני לא הכנסתי אף אחד לפה. מי בחדר עם הרב? עם האדמו"ר רבי אלימלך. שומע שתי קולות. אמר, טוב, אני אכניס שתי כוסות, אולי הוא היה חשוב, היה פה? התחבא פה בחדר? אמר, אם הוא לומד עם הרב, אני אכניס שתי כוסות. הכניס שתי כוסות, נכנס, איך שהוא נכנס עם שתי כוסות, רבותיי, מתעלף. מתעלף, זה מספר את זה בעל המאור בשמש, התלמיד של רבי אלימלך, רבינו קנונימוס, זכותו הגענו אמן. התעלף! רבי אלימלך קם, שפך עליו קצת מים, העיר אותו. אמר לו, מעולם לא ראיתי נכד שמפחד מהזייטה שלו, זייטה זה סבא ביידיש. לא ראיתי מעולם נכד שמפחד מסבא שלו, מי זה היה? אברהם אבינו. אברהם יגן, יצחק ירנן, יעקב ובניו, ינוחו בו לנאי. אברהם יגן, יצחק ירנן, יעקב ובניו, ינוחו בו, היי מנוחת אבא, עוד אבא, מנוחת אמת ואמונה, מנוחת אבא און דבא, מנוחת אמת ואמונה, יאי יאי אברהם יגן, יצחק ירנן, יעקב ובניו, ינוחו בו, אברהם יגן, יצחק ירנן, יעקב ובניו, ינוחו בו, זכות אברהם, והוא תגיע עלינו בעזרת השם. מי יכול למלא את זה? רק האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, הם היו עומדים, איך הגמרא אומרת? כתוב בגמרא מספר שאליהו הנביא כל ערב ראש חודש מעיר אחד אחד. הוא אומר, למה לא היה מעיר את כולם? אם שלושת התפללו ביחד תפילה אחת מיד במשיח. זה אברהם אבינו, תראה רבי אלימלך מהיג'אז, אברהם אבינו למד איתו, רבי אלימלך, אברהם אבינו למד איתו חברותא, אי אפשר להבין לאיזה השגות מגיעים הצדיקים לפני כמה, לפני 300-400 שנה, לא לפני אלפי שנים. אז לכן תראה מה זה רבותיי, מה אומר הזוהר הקדוש, הוא אומר, אם אדם, אם אנחנו נתעורר בתשובה אפילו על דבר קטן, אנחנו יוצאים מהגלות. אבל אני רוצה לספר לכם סיפור של החוזה מלובלין, זכותו הגענו אמן. החוזה מלובלין עליו השלום, היה פעם אחת שהוא איחר לקידושה רבה ביום שבת. היו עושים איתו החסידים קידושה רבה בבוקר ביום שבת, ופעם אחת הוא איחר.
החוזה מלובליה אף פעם לא היה מאחר, רבותיי. מסופר בסיפורי צדיקים האלה שכתבו את המילים שלו, מעולם לא היה מאחר. החוזה מלובליה תמיד היה מגיע בזמן. ידעו זמן, אצל החוזה מלובליה, מה זה הזמן? שבת אחר החוזה מלובלין מאחר איזה שעה, שעה וחצי מאחר. אז החוזה מלובלין שהגיע אמרו לו התלמידים, אמרו לו רבנו, מה שונה יום שבת ביומיים? למה רבנו איחר השבת? מה קרה כל שבת הכל בזמן? שעה וחצי קידושה רבה מחכים. אז הוא אמר להם שאליהו הנביא היה אצלו. מה היה עשה? אבל אנחנו נזכה לאחר בגלל שאליהו הנביא יפגש איתנו, אה? תגידו אמן. מי יודע, אולי נזכה לגילוי אליהו גם אנחנו, יש גם אנשים פשוטים שזוכים לפעמים, אולי נזכה. כן, אמן, ברחמים בעזרת השם. אז החוזר מלובלין, הוא אמר להם שאליהו הנביא בא אליו, אמרו לו, מה רצה אליהו הנביא? אמר להם, אליהו הנביא, אמר לו ששבעת הרועים בשמיים כבר החליטו שאפשר להביא את הגאולה. אבל הוא צדיק הדור שנמצא פה בעולם הזה. אומר רבנו אריזה, כל דור יש צדיק, פעם ב-50 שנה שיורד לעולם לשבול משה רבנו, ככה אומר רבי חיים איתה, פעם ב-50 שנה. והוא היה חוזר מלובלין, הוא היה צדיק הדור באותו הדור, הוא היה משה רבנו שבדור, היה לשבול משה, היה הצדיק הגדול. ובשמיים, גם אם שבעת הרועים מסכימים, צריכים את הצדיק שנמצא פה בעולם הזה, שהוא יפסוק, איך אומרים, מכה בפטיש ומבין את הגאולה. אז אמרו, אליהו הנביא אומר לו, שבעת הרועים מסכימים, עכשיו אתה צריך להחליט, אם כן או לא. מספר להם החוזר מלובלין, אה? יאללה, הוא מסכים, יבוא משיח, זהו, שלום, עכשיו יבוא משיח, תגידו אמן. בעזרת השם, ברחמים. אז הוא, אז מה אמרו, אז החוזר מלובלין אמר להם שהוא עמד בכל תוקף שהוא לא מוכן שיבוא משיח. הוא דפק על השולחן, אמר לי אליהו הנביא, אני לא מוכן. בחיים שלו לא יבוא משיח, ככה הוא אמר לו, בחיים שהוא מכהן פה הצדיק של הדור, לא בא משיח. פה יש תפקידים. כל רב צריך לבוא אותו, בשמיים יש חדש ברוך הוא, הוא יש לו תפקיד. לפעמים יש רב שהוא צדיק גדול ולא יודעים אפילו. בשמיים חדש ברוך הוא יודע מי נשמע משה רבנו, גם ברשת טובה נשמע משה רבנו וכולם חלקו עליו. בכל אופן הוא, החוזר מלובלין לא הסכים, אז אחד מהתלמידים צעק הרב, למה? רבי למה? מה משיח? אנחנו מחכים אלפי שנים. עד שזה תלוי במוצא פיך, תגיד שכן, שיבוא כבר משיח. רבותיי, אמר להם החוזה מלובלין, אמר להם ולא יידח ממך נידח. אמר להם אם יבוא משיח יש הרבה יהודים שלא יוכלו לחזור בתשובה, הרבה מאוד יהודים שלא יוכלו לחזור בתשובה, ואז מה יקרה? הם לא יזכו לראות את הגאולה. אומר, אני רוצה שיתעכב שיחזרו כולם בתשובה ואז יבוא משיח. אז אותו תלמיד אמר לו, רבי מה אכפת לי? אנחנו יכולים, אנחנו רוצים לבוא משיח כבר. אז החוזה מלובלין הסתכל עליו ואמר לו, מי אמר לך שאתה לא מאלה שלא ראויים לראות את המשיח? כלומר, לא, מי יודע מי ראוי לראות את המשיח? אנחנו צריכים, הוא מביא גואל לבני ונאה למען שמו באהבה. ראיתי כתוב באחד הספרים הקדושים, אנחנו אומרים ויקרב משיחה. מה זה משיחה? משיחו! אנחנו צריכים לבקש משיח של השם, לא משיח שיפתור לי את הבעיות. משיחו, משיח שיפתור הקדוש ברוך הוא את כל הצער שיש לשכינה. אדמו"ר מגור אומר, עליו השלום, הבית ישראל מגור, הוא אומר, אם אנחנו נתפלל לקבל את הגלות באהבה, ממילא משיח יבוא. כי הרבה אנשים רבותיהם מבקשים ושואלים למה משיח לא בא. אז אדמו"ר מגור אומר, כי כל פעם מבקשים בשביל הצרות של הבן אדם. בשביל הצרות של הבן אדם, רבותיי, יש אמונה. אדם שיש לו אמונה, גם עכשיו יכול להגיד שהמשיח שלו בא. אתם יודעים שתלמידי החוזה מלובלין, זה מה שאמרתי לכם, זה תלמיד אחד, אבל כל התלמידים שלו היו כל כך מאושרים בחיים שלהם, עד שהם אמרו, למה צריך משיח? משיח צריך בשביל הגויים, אנחנו מסודרים כבר בעולם. מרוב שהיה להם כזה שמחה בעבודות השם. כלומר, אדם צריך לדעת, גם שמשיח יבוא, למה זה יהיה הוקוס פוקוס? זה עבודה, זה תהליך. כתוב משיח יחזיר בתשובה את עם ישראל, כמה שאדם זוכר, אז מה עדיף? בכל אופן צריך לעבוד, גם כשבא משיח צריך להתחיל לעבוד, רק שאז יהיה בלי בחירה כבר. למה משיח יגיד, כולם עובדים את השם, זהו נגמר, אין פה ספקות, אין יצר רע. השאלה, אני אומר לכל הציבור הקדוש, אני אומר לעצמי לפני כולם, מה אני בכלל? מה עדיף לעבוד את השם לפני שיבוא משיח ולקבל שכר, או שיבוא משיח שגם אני צריך לעבוד ושם זה כבר בלי שכר? כי אין בחירה. איך עובדים רבותיי? אומר החזון איש,
הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, מביא את זה הרב לוינצר, אמרנו את זה בשביל שבועיים. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, אומר הרב לוינצר, אומר החזון איש, מה זה חוץ מיראת שמיים? למה אתה מבקש שהשיבנו ואבנו לתורתך? בתפילה. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. שיבנו ואבנו לתורתך. יגיד לך, הקדוש ברוך הוא, לך תלמד תורה, מה אתה מבקש ממני? חוץ מיראת שמיים. לא, אומר החזון איש. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, שביראת שמיים צריך מייסה, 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 תפילה! ככה אומר החזון איש. טוב, זה חידוש. התפילה זה המעשה, יראת שמיים! רבותיי, איזה בעיות יש היום בשלום בית, כמה בתים מתפרקים! הלוואי תהיו יום אחד מוסרים שיעורים! כמה אתם תשמעו, יצטרפו לכם האוזניים מהסיפורים! כמה ילדים הולכים, אני אומר את זה מכאב לב, שומעים את זה בשידורים בהרבה מקום בעם ישראל. כמה ילדים היום מתהלכים ברחוב? הם לא יתומים, אבל הם יותר גרועים יתומים. אני אומר את זה מכאב לב. אנשים לא חושבים על הילדים שלהם. הורים שמתגרשים, הילד שלו מת! מת! כתוב בספרים הקדושים, אני אומר את זה, אני אומר לך שדמעות בעיניים, תאמינו לי, אני לא צועק על אף אחד. זה כואב לשמוע את זה, כואב לשמוע את זה. בסדר, מי שהתגרש כבר יקבל באמונה. לא מנסה להפיל אף אחד לדיכאון. התגרשת, ככה השם רצה, זהו, עכשיו תתחיל חיים חדשים. תסגור את התקליט של מה שאמרתי עד עכשיו. אני אדבר עכשיו למי שלא מתגרש. תהפוך את העולם על תתגרש. אומרת, כל המתגרש, מזבח מוריד על הדמעות. כל המתגרש תור ראשונה. היה סיפור, סיפרתי לכם על רבי לב צדיק, את הסיפור הידוע, אבל השבוע קראתי עוד סיפור מדהים. על הנציב מוולוג'ין, רבי נפתלי צבי יהודה בריא, זכותו הגענו אמן, תגידו אמן. הגיע עליו יהודי אחד רבותיי, עשיר גדול. עשיר גדול מאוד. אמר לו, כבוד הרב, אני, יש לי את כל הכבוד שבעולם. אתה יודע, כתוב ואוהבי עשיר, אה? רבים. אדם שהוא עשיר, יש לו הרבה אוהבים, למה? הוא אומר, אולי הוא יבוא לי יום אחד. אולי יום אחד יביא משכנתה קצת, יעזור קצת. אוהבי עשיר רבים, כן. אז הוא בא לנציב, אמר לו, כבוד הרב, יש לי את כל הכבוד שבעולם עד מפתן הדלת של הבית. מי מפתן הדלת? רק ביזיונות, כיתורים, צעקות. ממי? מהרבנית. ממי יכול להיות? כן? שמע כבודו איזה... אשריך, הרב, אשריך. שמע איזה סיפור על הנציב מוולוג'ין. אופה, אני אומר שאף אחד פה לא ייכנס לדיכאון, גם מי שאמרתי בשידורים. מה שאמרתי זה מי שלא יתגרש. מי שיתגרש צריך לדעת באמונה יש לפני מעשה, יש אחרי מעשה. מה יעזור עכשיו שתיכנס לדיכאון? התגרש ותקבל מאמונה, זהו. אחרי מעשה, עכשיו המצב הנוכחי, זה מישהו מים. זהו, זה עכשיו הכי טוב בשבילך. פניה על הילדים שלך ששמרפא להם את הנפש, אפילו בגירושים. אבל צריך לדעת שזה נזק, אין מה לעשות, לפני גירושים אל תתגרש. אז הנציב מוולוג'י כותב, כי אני מפחד, אני כל פעם, אני מפחד שחשב מהשעור שלי מישהו יצא עצוב, למה? כי היום שומעים אותך בכל עם ישראל, אתה יכול... בטוח שומעים אותי גם מישהו יתגרש. אה. נכון. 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 פעם הוא מפחדים להזכיר את המילה הזאת. אני מדבר על נוער הצעיר יותר, היום זה נהיה טרנד, טרנד. אני מוסר הרבה שיעורים לבחורים גם. בחורים, ישר, לא חושבים. מתחתן, חודש, חודשיים, לא יסתדר, חצי שנה, כל... מעיפים בתים. מעיפים בתים. כן, נכון, כל הזמן מדברים על זה. כל הזמן מדברים על זה. כן, לא מדהימים. אני אומר, צריך להוציא חוק, חוק. אני חשבתי, צריך להוציא חוק. כמו שאי אפשר לעשות טסט בלי לעבור שיעורי נהיגה, אסור להתחתן בלי הדרכה של שלום בית. לפי התורה, לא לפי השוגעים, כן? מישהו אמר לי, זה שלמות, נכון? מישהו אמר לי, שמע כבודו, מישהו אמר לי, היה אצל מגשר לשלום בית. צריך לרבני ישראל, רבנים כשרים. הולך למגשר לשלום בית. אז הוא כל משלם לו 500 שקל לפגישה. ארבע פגישות, הוא בסוף מבין שהמגשר מסביר לו שהוא חייב להתגרש. הוא אומר לו, רגע, אבל אני באתי להתייעץ לכם בשביל שתעזור לי בשלום בית. מה הוא אומר לו? הוא בעצמו גרוש. אז הוא עוזר לו, הוא אומר, אני אתן לך את ה... איך אומרים? הדריך אותך איך להתגרש. המגשרים של היום זה מגשר איך להתגרש. אני אומר לך, במילים אחרות זה השלום בית היחיד שאני יכול להביא לך. רבותיי, שלום בית זה עבודה. מי שחושב שהוא הולך להתחתן, ואיך אומרים, לשבת מלך סעודי, עדיף שלא יתחתן. למה הוא יגלה מאוד מאוד שהחלום שלו זה לא ככה. בכל אופן, אני רק אסיים את הסיפור על כבוד הרב. שהכל נהיה בדברו. אמן. נכון,
נכון, נכון. גפן למטה אומר, הבית כל הבית. אשריך, הרב, אשריך. אשריך! אני שמח לשמוע ככה שאנשים מתרסקים בזה. אבל הנציב מבולוג'י, רק אסיים את הסיפור. הגיע אליו בתוך השיר, אומר לו, הרב, יש לי הכל בבית. עד הבית, בתוך הבית, ביזיונות, כיתורים. אמר לו הנציב מבולוג'י. הוא אמר לו, כתוב, המדרש אומר, הפסוק אומר, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים איתו. בא המדרש ואומר, גם אויביו, זו אשתו. הנציב מבולוג'י שואל, תוך כדי שהוא מסביר לו, הוא אומר חידוש. שואל רבי נפתלי, צבי יהודה ברלין, זכותו הגן עלינו, אמן. הוא אומר, איך יכול להיות שהגמרא אומרת, אויביו זו אשתו? מה המדרש בא לעשות עכשיו סכסוכים בשלום בית? אה, כבודו? כן, כתוב, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו יש לי איתו. אז אומר המדרש, אויביו זה אשתו. איך אתה אומר, ככה שואל הנציב. אומר הנציב מבולוג'י, כן, תשמע זה חידוש, אומר, כתוב, זכה או זכתו, לא זכה לו, זכו שכינה ביניהם, לא זכו, אש אוכלתם. אז אומר הנציב מבולוג'י, שכתוב, שאויביו זו אשתו, זה הכוונה על הפן שהוא לא זכה. שהוא לא זכה, זה אויב שלו. זכה עזר, לא זכה לו. אומר הנציב מבולוג'י, ולמה היא נהיית אויב שלו? כי הוא לא הולך בדרכי השם, אבל ברצות השם דרכי איש, גם אויביו, שזה אשתך, שכאשר אתה לא זכית שיהיה עזרתך, אם תלך בדרכי השם, גם אויביו ישלים איתו. אז אמר לו הנציב מבולוג'י, אתה לא קובע את אימא, אמר לו אותו עשיר, אתה לא קובע את אימא תורה. אמר לו, תקבע כל יום את אימא תורה. תעשה כל יום שעה של לימוד תורה, רצוף, שעה רצוף לימוד תורה. 60 דקות, דוגמה, רצוף, לימוד תורה. לא מבטל, יש לי כל יום שעה לימוד תורה. אמר לו, זה שמח את הקדוש ברוך הוא, תראה גם אשתך תשלים איתך. תהיה אישה יותר טובה. הוא עשה את זה, וככה היה. והנציב, מובא שם במכתב, דבר פלא. שהנציב מבולוג'י אומר לו על עצמו, אמר לו, תדע לך שעד שלא קניתי קניין בתורה, אשתי הייתה מקניטה אותי ומעצבת אותי כל ימיי! ככה אומר הנציב מבולוג'י, על אשתו. וכאשר קניתי את התורה, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו יש לי איתו, גם יש לי אמא איתי, ונהיה לי טוב איתה בחיים. כתוב שאותו יהודי קבע איתי עם התורה, ונהיה לו שלום בית, ובסוף הוא פגש, הנציב מבולוג'י כבר נפטר, אז הבן שלו, הוא פגש אותו, וחיבק אותו והודה לו, אמר לו, בזכות אבא שלך יש, נהיה לי שלום בית, ברוב שלו קראת הטוב. לכן, מה המוסר השכל? שאדם שלא מגיע לו צער משמיים, אשתו לא יכולה לצער אותו, גם אם היא רוצה, היא לא יכולה. גם אם היא רוצה להפוך את העולם. ולעשות, אם היא לא נגזר עליך, היא לא יכולה. סיפרתי לכם, לא יודעת, אתם זוכרים את הסיפור עם רב לייב צדיק, שבזיווג השני שלו, אחרי שאשתו נפטרה, הוא חיפש את האישה הכי רע. הכי רע! אמר השוטרן, תביא את האישה הכי רע. אמר, למה? אמר, כתוב, מי שיש לו אישה רעה בתוך ביתו, אינו רואה פני גיהנם. הוא היה בגיל 60, כבר התאלמן, נשאר לו כמה עד 120 שנה לחיות, אמר הוא מעדיף כבר אישה רעה והוא בטוח לא יראה פני גיהנם. השטרן הלך, חיפש, בקיצור מצא לו אישה רעה, אמר לו הרב מצאתי לך אישה רעה, אמר לו תקשיב, אני יודע שאתה יכול למצוא משהו יותר רע. אחרי שבועיים חיפש, אמר לו תקשיב הרב, עכשיו מצאתי לך אישה הרב, אבל הרב אני לא רוצה טלפון, למה זה אישה? כל הבעלים שלה איך אומרים? שופכים עליה את כל הקלון שבתורה. אישה, מה זה רעה? רעה זו על מילה קטנה עליה. אמר לו, אב, רצית? קיבלת. אמר לו, אין בעיה. בקיצור, הוא מגיע החופה, הוא כבר מצפה בחופה לאיזה ככה, איזה ביזיון טוב ממנה, כללה טובה ככה בחופה. אומרת לו, כבוד הרב, זכיתי להתחתן איתך, אני עכשיו אשמש אותך, אני, איך אומרים, רק לעזרתך. אחרי זה הוא הולכים לישון, בבוקר קמה כבר, עוד לפני הנץ, סדרה לו כבר את הכל מסודר, שמה, הביאה לו נטיית ידיים, כלי. אחרי זה בא, חוזר מהבית, אוכל בוקר, אומר לו, הרב, איזה זכות יש לי, אני, אמר, טוב, אולי זה הצגה של היום הראשון, השוטרן הבטיח שזה אישה רעה, רעה, נתתי לו גם, הוא דחה כמה הצהרות בשביל לקבל את הכי רע, זה הסיפור, הרב לב צדיק, ככה קראו לו, היה בזמן הגאון מווינה. בקיצור, רבותיי, עובר הזמן, והאישה הזאת לא משתנה, נשארת אישה טובה, עובר שבוע, שבועיים, הרב לב צדיק כעס על השוטרן, הלך אליו לבית, דפק, אמר לו, מקח טעות, מה אני צריך אישה טובה? הוא כבר זה, הוא התעלמן,
הוא לא צריך אישה, הוא רוצה רק אישה בשביל שתהיה רעה, כדי שהוא לא יראה פני גיהנום. זה הסיבה שחילה שהוא רוצה להתחתן. אמר לו, מה יקח טעות? אני לא צריך אישה טובה בבית, הוא אמר לו עצמו. אמר לו השוטרה, אמר לו הרבי, אני מפתיע לך שאני לא יודע מה, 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 מה הסיבור פה. איזה אישה הכי רעה בעולם, זה לא יכול להיות. אין אישה רעה, אין אישה שרעה. כן, אשר, אשר, תשמע. בקיצור, רב לב צדיק, השוטרה אמר לו, הרב, תן לי, אני אדבר איתה. הוא קורא לאישה, נפגע אשתה, אמר, תגיד לי, מה הסיבור? את מעצמך אמרתי שאת... אמרתי לה שהוא רוצה בכוונה אישה שתעשה לו רע בחיים, ואת אמרתי שמה שעשית לבעלים הראשונים, זה רק התחלה. תראי באמת מה הרוע שלך. מה קרה פתאום? האישה אמרה לו, אמרה לו, מה אתה אמרת לי? למה הוא רוצה אישה רעה? בשביל לא לראות פני גיהנום. נראה לך שאני אתן לו לא לראות פני גיהנום? רבותיי, זה רעה. אבל מה רב לב צדיק אחרי זה אמר בשיעור? תקשיבו רבותיי. רב לב צדיק אמר, למדתי פה מוסר השכל עצום, שאם לא מגיע לי צער מהאישה, גם אם היא תהיה הכי רעה בעולם, הקדוש ברוך הוא יביא לה ג'וק והיא תהיה אישה הכי טובה. מה זה משנה מה הייתה, מה היה הכוונה שלה בפועל? תודה רבה כבודה, שם ברוך אותך. בפועל, בבית היא תהיה אישה טובה, זה גזירת שמיים שתהיה אישה טובה. מה זה משנה? מה הסיבה? אז אם יש באדם יש לו סבל מאשתו, אז למה שואלים מה הסיבה? נגזר עליך ככה, זה מה שנגזר עליך, תקבל את זה באהבה. מה אתה רוצה להחליף איסורים באיסורים? שמחליפים איסורים, איך אומרים, טוב, כתוב בספר המידות, טוב לסבול מעט, מאשר לסבול הרבה. לכן תראו על כל רבותינו, היה להם ממש עניין גדול בשלום בית. עניין גדול ממש. אני זכיתי ללמוד אצל מורי ורבי הרב ראובן, שהרבן יעלה בשלום זכותו יגיענו אמן. גיסו של הרב בן ציון אבא שאול, מראשי ישיבת יקירי ירושלים, ראינו מה זה שלום בית. מה זה שלום בית, מה זה כבוד האישה. היינו מתארחים אצלו בשולחן של הבית, היה יושב בראש השולחן, היה מושיב את אשתו לידו, היה אומר המלך בראש, גם המלכה בראש. הוא היה מדבר בחדר שיעורים, היו יושבים כל הרבנים. עכשיו כל אחד שאשתו מתקשרת הולך לצד, אתה יודע, זה לא כבוד עכשיו לדבר עכשיו שיחה בין איש לאישה. הוא דברים אישיים. הרב היה מדבר בקול רם, ואומר לאשתו, תודה רבה לך הרבנית, איזה דגים הכנתי היום. אז בא אמרתי לו, הרב, מה העניין שהרב מדבר ככה בקול על כל הרבנים? הוא אמר, אני רוצה ללמד אותם איך שידברו עם אנשים שלהם בכבוד. רבותיי, שאני אספר לכם על הרב ראובן שרבני, מדובר בצדיק שהיה בעל רוח הקודש, שהיה יודע הכל בכל מכל כל. יום אחד הוא יושב אצלנו בשורה, אני לא מדומיין, תשאלו מי זה הרב ראובן שרבני בישיבת יקירי ירושלים, היום העולם התורה מכירים אותו, הספרדי לפחות. גם הליטאי, כל וולפסון עשו לו הספד, וולפסון. והרב ברוך מותחי אזרחי הגיע לשם, אני זוכר. תדעו לכם שזה היה צדיק בקנה מידה שאי אפשר לתאר. פעם אחת הוא יושב איתנו בשיעור, הוא אמר, אני יודע כל אחד ואחד מפה מהבחורים, עוד 10 שנים מה יהיה איתו. אני הייתי בשיעור הזה. עוד 10 שנים יודע מה יהיה איתו. אני אספר לכם סיפורים על העבירות שעשו והוא היה אומר הכל. זה הכל מהערכה. סיפר לי אחד שהוא מקורב מאוד לרב אלבז. הוא אומר, אם היו יודעים את השלום בית לרב אלבז, הוא בעצמו דואג לקניות, רק שאשתו תתרח. הוא עושה את הרשימה של הקניות ודואג לכל הרבנית. רבותיי, בגלל זה צדיקים זוכים להגיע להשגות. למה צדיקים יש להם הצלחה? כי מכבדים, כבדו נשותייך ובכדי... תדעת איך הוא אומר, תגמר במציאה. השם זיכה אותי ללמוד דבר עצום. מה הכללה של האדם הראשון להתקלל? אחרי שהוא עשה את האדם הראשון, בזעת הפך? יפה. האישה מה התקללה? יפה, בעצם דיבר יחזק בו כבודו, ועוד כללה, ואין אישך תשוקתך, והוא ימשול בה. אשר יחזק בו. עכשיו, אומר אחד מרבותינו תלמידי הבעל שם טוב, חידוש עצום. אומר, מה זה הכללה של האישה ואין אישך תשוקתך והוא ימשול בך? הכוונה היא שהאישה התקללה שהיא תלויה, השמחה שלה תלויה בבעלה. זה הכללה הכי גדולה בעולם. האישה תלויה בבעלה, הכללה מתקללת, למה? בגלל שהיא, אם האישה היא לא מקבלת כבוד מבעלה, מבחינתה היא מתה. אז שמע מה אומר אחד מרבותינו תלמידי הבעל שם טוב. אומר, אם אדם מוריד את הכללה של אשתו, והוא ימשול בך, והוא מכבל אותה ומייקר אותה, למרות שהוא באמת הוא המושל, יורד ממנו הכללה של בזעת הפך תאכל לחם. יורד ממנו הכללה להיות יגיע בפרנסה. ככה אומר אחד מתלמידי רבי אבא, כלומר שני הקללות האלה תלויות אחד בשני. על פי זה מובן הגמרא, כבדו נשותיכם כדי שתתעשו. למה?
כשאתה מוריד את הכללה מהאישה והוא עם שולבך, אתה מחבר אותה? אתה, הכללה זה והוא עם שולבך, שהוא יעמו שם, אתה מחבר אותה? הקדוש ברוך הוא מוריד ממך את הכללה בזה עד הפרת תורה לכם, כבדו לשותיכו, כדי שתתעשו. חידוש יפה, כבודו, מה אומר? כן, כן, העושר הוא שלא חסר כלום. אשר, הרב, אשר, תדע הרב, כבודו, הכל טוב בתפילות. הכל, עוד פעם, בוא נחזור שוב פעם לחזון איש. רבותיי, צריך ללמוד את החזון איש הזה כל שיעור. שמע, כבוד הרב, צריך לזכור את החזון איש. אומר החזון איש, תפילה זה מעשה ביראת שמיים. תפילה זה נקרא מעשה. שלום בית צריך להתפלל על זה, אמונה צריך להתפלל על זה, לימוד תורה צריך להתפלל על זה. אתה רואה אנשים, יכולים, בזמן שהם היו בישיבות, ישבו באברים, יכלו לדעת כל התורה כבר. הרבה חלקים מהתורה. איך יכול להיות? אומרת הגמרא במסכת ידיעה. הרבה ישבו ולא אכלת באדם. הגמרא בהתחלה אומרת, מה יעשה אדם בהרבה ויזכה בחוכמה, הרבה בישיבה. אומרת הגמרא, הרבה ישבו בישיבה. ולא אכלת באדם. אלא יבקש ממי שהחורבה שלו. אתה רואה שהכל תהיו בתפילה. כתוב בתלמיד של החזון איש, שהוציא עליו ספר, הוא אומר שהוא היה מעריך בברכת חונן הדעת חצי שעה. רבותיי, חצי שעה וחוננו מאיתך החוכמה, בינה ודעת. זה למה הוא צריך להיות חזון איש. שאדם מתפלל, עוד תפילה ועוד תפילה, אדם צריך לקנות את התורה. ויראינו בתורתך ודבק ליבנו כנר גינה ומצוותך ויחד לבבנו נאי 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 לאהבה מגילה קשה זה מקמת מקמת לכן רבותיי זה העניין אני רק אומר אין לי באמת הרבה מה לחדש לכם ברוך שגור בבודדי חמים אנחנו נמצאים בדור רבותיי צריך כל הזמן, כל אחד חייב להקדיש זמן להתפלל לקדוש ברוך הוא אומר שער הציון בסימן דף קופה עין א' הוא מביא את השלב בשם האריזל אומר אפילו בן תורה שכל הזמן הוא עוסק בתורה ייחד יום מן השבוע וידבר כבן אל אביו וכאבד לפני רבו ישיח לפני הקדוש ברוך הוא כל מה שאומר עליו כל הצרות, כל הדלעות לפרוק, לפרוק דאגה בלב איש, אה? יסירנה! אם אתה משאיר בלב, תתפוצץ בסוף! לכן אדם צריך לפרוק להשם, למי יפרוק? אם אדם פורק לחבר שלו, אז או שהוא מביא לו עצות אחיתופל, או שהוא שומע, מה יכול לעזור לו? אבל אם הוא פורק לקדוש ברוך הוא, אז מיד הוא מקבל עזרה, מיד! לכן כל אחד רבותיי, ייקח לעצמו, בוא נצא מהשיעור הזה עם חיזוק, יאללה רבותיי, כבוד עם ישראל. כל אחד ייקח לעצמו כמה דקות כל יום, לספר לקדוש ברוך הוא מה שאומר עליו. ספר עליי קשה לו בפרנסה, אומר לגמרי כל המשתף שם שמיים בצערו כופלי לו פרנסתו יקפלו לך את הפרנסה, יביאו לך כפול, אומר לגמרי, כפול אתה לא רוצה כפול, אה? גמרי, כל המשתף שם שמיים בצערו יש לו צער? ריבונו של עולם, אבא שבשמיים יש לי צער עכשיו, יש לי צער, תעזור לי אבא לספר, הקדוש ברוך הוא יודע הכל, אבל הוא רוצה שנספר לו הוא רוצה קשר איתך, ככה גמרי אומרת אתה משתף שם שמיים בצערו של השם כופלים בפרנסתו, כופלים לך את הפרנסה לכן זה הכלל רבותיי זה הכלל רק להתפלל ולהתפלל ולהתפלל אין לו משהו אחר בעולם אדם במילוי מתפלל, נכון? א' אדם, א' במילוי א' למד פי ד' ד' למד אף מ' סופית, כמה זה יוצא? מתפלל זה כל האדם זה מה שבא לו לעולם אומר כל חיסרון שיש לאדם אומר רבי נתן מראה מינו עליו השלום או שלא יתפלל על זה בכלל או שלא יתפלל על זה מספיק כל חיסרון שלך בחיים יש לך חיסרון בשלום בית? תפלל, תפלל מספיק, זה הכל אתם יודעים איזה אור זה שלום בית? איזה אור זה עצום הדבר הזה שאדם יש לו שלום עם אשתו איזה שפע הוא מקבל רוחני, גשמי זה אור! איך תזכה, איך תוכל לקבל אור כזה בלי תפילה? הרב עובדיה עליו השלום מספר הבן שלו כן? אשריך, הרב עובדיה זכותי הגענו אמן, מרן הרב השלום שהוא היה צעיר רבותיי בגיל 15-16 סיפר הבן שלו הוא אומר הוא הוריד לקדוש ברוך הוא נחל של דמעות שייתן לו זיכרון בתורה הוא סיפר שלא היה לו זיכרון שהוא היה צעיר שהוא היה בחור לא היה לו זיכרון הוא אומר הוריד לקדוש ברוך הוא נחל של דמעות אנחנו לא מבינים מה אפשר לזכור בתפילה אפשר להפוך את העולם בתפילה להפוך את העולם אדם הסיבה לכם את הסיפור שהיה איזה תלמיד חכם אחד בבני ברק, ראש מוסדות
אמא שלו הייתה קיבוצניקית, שמאלנית, קיבוצניקית, איך אומרים? אנטי דת. ויצא לבן, ראש ישיבה מבני ברק. אז שאלו אותו יום אחד, אמרו לו, תגיד לי, אתה רואה מה עצמת, אתה רואה? אז אמרו לו, כבוד הרב, איך האמא שלך זכתה שיצאת ככה תמיד חכם? אז הוא אמר להם שאבא שלו היה יד ימינו של בן גוריון. בחילה שאני מזכיר את השמות של ממשלה בבקרסת הקדוש הזה, אבל בשביל סיבור. אם אבא שלו היה העוזר של בן גוריון. עכשיו, היא הייתה קיבוץ ניקית שמאלנית, אבל היה דבר אחד שקיבלה בצבא מאמא שלה. מה? להדליק נרות שבת. אמא שלה לא שלפני אמרה, תדליק נרות שבת ותתפלי על הילדים שלך בנרות שבת. זהו, זה הדבר היחיד שעל הקשר לדת, לקדוש ברוך הוא ולתורה. היחיד. לא כיפור, לא שבת, לא כלום. רק מה? נרות שבת ותפילה על הילדים. הם היו מעריצים של בן גוריון, מעריצים שלו, חסידים שלו. אדם חייב אדמו"ר, מה יעשה חילוני? לוקח אדמו"ר ראש ממשלה, מה יעשה מסכן? בקיצור רבותיי, הדליק נרות שבת, ואז האמא, מה הייתה מתפללת? שהבן שלה יהיה כמו בן גוריון. ככה הייתה מבקש מהשם, שהבן שלה יהיה כמו בן גוריון. ריבונו של עולם, שהבן יהיה כמו בן גוריון. אחד ושלום לא של אף אחד, ככה הייתה מתפללת. בקיצור רבותיי, מה שקרה, שיום אחד היה פגישה בין בן גוריון לחזון איש. זה ידוע, יש תמונות של זה שהבן גוריון נפגש עם החזון איש. זכותו יגיד עלינו אמן. על כל החיילים, על כל עם ישראל, בעזרת השם. ואז בן גוריון יצא בהתפעלות מהחזון איש. הוא אמר, תשמע, הוא אמר לעוזר שלו, שזה אבא של אותו תמיד חכם, אמר לו, מעולם לא נפגשתי עם אדם כזה חכם. מעולם! הוא התפעל מהעוצמה של החוכמה של החזון איש. טוב, הוא בא לבית, סיפר את זה לאשתו. מגיע ערב שבת, אשתו נזכרת בסיפור. היא אומרת לעצמה, אם בן גוריון אומר שהחזון איש הוא האדם הכי חכם בעולם, למה שאני אתפלא עליו? אני אתפלא על מי שגם הוא מעריץ אותו. היא ביררה את השם שלו, עברה רבי אברהם ישעיהו קרליץ, אמרה, ריבונו שהבן שלי יהיה כמו אברהם ישעיהו קרליץ מבני ברק, רבי אברהם. יצא לבן לפחות שהוא ראש ישיבה מבני ברק. תראה מה זה תפילה של שמאלנית! יצא לבן ראש מוסדות. שמאלנית! לכן תראה מה זה רבותיי, כמה צריך כל הזמן להתפלל על ילדים, כל הזמן, ראיתי דבר, סידור, מביא דבר מאוד מאוד יפה, הם עשו קטע של טבלאות בברכת התורה, שאומרים וערב נא את דברי תורתך בפינו ונהיה אנחנו וצאצאינו, אז מתחת למילה וצאצאינו יש טבלאות, ושם כל אחד כותב, בעלם קונה סידור, סידור אישי שלו, כותב את השמות של כל הבנים שלו והנכדים שלו, והבנות, ואז הוא מכוון אחד מהם כל יום, וצאצאינו, מעביר את השמות בראש. זה, כל אחד יעשה את זה לעצמו, אין לך סידור כזה, תעשה לך פתק. ואז אתה זוכר כל יום לתפילה, עוד תפילה לילדים, עוד תפילה. כמה רבותיי אם היינו יודעים איזה ניסיונות יש היום, לבחורים, לבנות הצעירות, היו בוכים יום ולילה לילדים, יום ולילה. יום ולילה, אף אחד אין ביטוח. צריך לבכור את להשם כל הזמן, וצריך כל הזמן לזכור את היסוד שלנו, כל השיעורים מזכירים את זה. אנחנו המטרה שלנו, אנחנו כל שיעור אומרים דברים חדשים, אבל דברים חדשים שהם ישנים, מה הכוונה? מחדשים דברים אבל על אותו סגנון של נושא. למה? כי אין לנו מטרה להיות מחשב, עוד ידע, איזה, אנחנו רוצים לעבוד השם, להתחזק במה שצריך להתחזק בעולם הזה. איך אמר רבי נחמן ברסלב עליו השלום? מה יש לעשות בעולם? להתפלל, ללמוד ולהתפלל. זה מה שלא עושה בעולם. תלמד, תתפלל, תלמד. יש משהו אחר בעולם. אמר לי איזה בחור, אני מתעסק עם בחורים, נוערים. חוזרים בתשובה, הנה כבוד הרב הגיע. אומר לי הרב, הוא הולך למועדונים מחילה מכבודכם, עושה את כל התועבות שבעולם, מעשן את הדברים הנוראים האלה. אומר לי הרב, אתה מאמין לי? אני כביכול נהנה בעולם הזה הכי הרבה, מגיע הלילה, הכרית שלי רטובה מדמעות. רטובה מדמעות. אני בטוח שיש פה בעלי תשובה, חוזרים בתשובה. למה אנשים חוזרים בתשובה עם כזה טוב בצד השני? מסעתי שיעור לבית כנסת, כולם שם בעלי תשובה. אמרתם, יש פה אנשים בגיל 40, 50, 60, כל אחד פה עבר את כל הנעת העולם הזה. מה אתם עושים פה? מזה שהם יושבים פה, תבינו מה זה התורה. למה אתה עושה? תגיד לעצמך, אמרתי להם, תגידו לעצמך, מה אתה עושה פה? לך לחוף ים, לך תהנה, תעשה מנגל, מה אתה עושה פה?
זה רבותיי, הנשמה לא יכולה בלי התורה, הנשמה יבשה בלי התורה. קדוש ברוך הוא יזכה אותו בעזרת השם, נזכה כל יום להשיח את דיבנו לפני הקדוש ברוך הוא, לספר לו את מה שעובר עלינו, ונזכה לגאולה ברחמים וכן יהי רצון ולומר אמן. חזקים וברוכים.